שלום לכם, ערב טוב. מיד נהיה במשרד הבריאות, במסיבת עיתונאים שמכנס הערב שר הבריאות יולי אדלשטיין, עם עדכונים לגבי ההנחיות החדשות במסגרת המאבק בהתפשטות נגיף קורונה. ישראל בדרך לסגר, זה החשש הגדול של כולם. מיד כל הפרטים, גם על ההשלכות הכלכליות, על שביתת העובדים הסוציאליים ועל הפגיעה באפשרות לנסוע בתחבורה ציבורית. רגע לפני שתיפתח מסיבת העיתונאים, אנחנו מיד נהיה שם עם כל העדכונים, גם כתבנו הלל ביטון רוזן יהיה שם וייתן לנו את כל הפרטים. בינתיים לשאר ענייני היום, צה"ל תקף היום תשתית תת-קרקעית של חמאס ברצועת עזה, בתגובה לירי הרקטות משם. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, שלום. כן, שלום שרה וערב טוב. אז כן, אמש שש רקטות לפחות שנורות לעבר שטח ישראל, וכאשר גורמי הביטחון מתבוננים לעומק במה שקרה שם, הם מבינים למעשה שלושה דברים. הדבר הראשון זה המשא ומתן התקוע. הם בסופו של דבר רוצים לעורר את כל החזרת האסירים מבחינתם, פחות מעניין אותם כמובן השבועים שלנו והנעדרים שלנו, אבל זאת דרך כדי לעורר את הקהל שלהם. הנושא של הקורונה בהחלט מטריד אותם. אתה רואה בימים האחרונים, אומרים לי גורמי ביטחון, יותר ויותר אנשים מתאבדים שם על רקע מצוקה כלכלית, ועצם העובדה שהחמאס לא מסוגל לתת להם את הפתרונות, מביאה אותם לשגר רקטות כדי להסיט את האש מבחינתם. והנושא השלישי, כמובן שגם הוא מאוד משמעותי בכל המרחב הגדול הזה של רצועת עזה, זה הסיפור האיראנים. גם הם שומעים את אשר קרה באיראן, תהא אשר תהא המדינה שעשתה את זה, הם מבינים שצריך להגיב. בכל מקרה, אנחנו מדברים על שיגורם של שש רקטות, על לפחות עירות אחד מוצלח. אמש צה"ל תוקף כמה וכמה מתקנים של החמאס, הסבב הזה מאחורינו, אבל אין לדעת אם זה לאורך זמן. בהחלט, קובי, תודה רבה לך על העדכון. אנחנו נרחיב בהמשך עם עניינים גם מסמכים שקרו היום במערכת הביטחון. ועכשיו להשלכות הכלכליות של הקורונה, פסימיות בבנק ישראל. הנגיד מנמיך את תחזית הצמיחה לשנת 2020. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, שלום. כן, שרה, ערב טוב. בנק ישראל מעדכן היום את התחזיות הכלכליות. בנק ישראל מדבר על צמצום בכלכלה הישראלית של 6% השנה, עדכון מ-4.5%, זאת הייתה התחזית האחרונה שלו, ועל אבטלה בשיעור של 9% בסוף השנה הנוכחית. כל זה אם לא יהיה סגר נוסף, אם מה שקורה היום זה מה שיישאר. במידה ויהיה סגר נוסף, בנק ישראל מדבר על 9% צמצום בכלכלה הישראלית, זה אומר ממש התרסקות של הצמיחה, ו-11.5% אבטלה בסוף שנה, זה במידה ויהיה סגר נוסף. צריך לזכור שבנק ישראל אחרי הגל הראשון עדכן טיפה לטובה את התחזיות הכלכליות, ועכשיו אנחנו רואים עדכון לרעה, עדכון לרעה שהוא הרבה יותר גרוע גם מהתחזיות הגרועות הראשונות שבגל הראשון. זה איזשהו סימן אזהרה. בנק ישראל משאיר את הריבית על קנה בשיעור של 0.1%, לא מוריד אותה ל-0 כמו שהיו שציפו, מצפים שזה כן יקרה ברבעון הקרוב, אבל הוא כן משיק תוכנית של 15 מיליארד שקלים של רכישת אג"ח חברות בשוק ההון, כדי להזרים כסף לשוק, לתמוך בשוק. זה מקפיץ את הבורסה, זה עזרה ראשונה, זה לא מספיק, העבודה הרצינית צריכה להיות עבודה של הממשלה. בהחלט, ואנחנו מיד נשמע עדכונים ממשרד הבריאות כיצד הם בעצם מעבירים את המשק למוד של קורונה גל שני, ועד שתתחיל שם מסיבת העיתונאים, אנחנו כמובן מחכים לכניסתו של שר הבריאות יולי אדלשטיין. בינתיים, איראן סופגת עוד מכה. בתוך מספר ימים הם ספגו 5 פגיעות באתרים שונים במדינה, דבר שכמובן מעלה שם הרבה מאוד ספקולציות. המזרחן, דוקטור מרדכי קידר, פרשננו לענייני ערבים, שלום. ערב טוב, שרה. המטבע האיראני ממשיך בצניחה חופשית. היום 220 אלף ריאל לדולר אמריקאי אחד. רק בחודש האחרון נפל המטבע האיראני ביותר מרבע מערכו, והשכר החודשי גם הוא בצניחה חופשית, כ-200 דולר בלבד לחודש.
הציבור באיראן איבד את אמונו לחלוטין במטבע, בכלכלה ובמערכת השלטונית. מספר הנפגעים בקורונה באיראן נאמד בכ-10 מיליון, כשמינית מאזרחי המדינה. מספר המתים אינו ידוע, כי אף אחד לא מאמין למספרים שהשלטון מפרסם. בקרב כ-82 מיליון תושבי איראן האבטלה גואה, ולפחות רבע מאוכלוסי איראן נמצאים בקשיים כלכליים גדולים מאוד. השחיתות השלטונית ידועה לכל, והמשבר הכלכלי יוצר לחץ גדול על השלטון. ראינו אתמול את הצעקות במג'לס, בפרלמנט, נגד שר החוץ זריף, אדריכל הסכם הגרעין, שהבטיח לאיראנים הרים וגבעות שאובמה העניק לו, אבל זריף לא צפה שיבוא יום אחד אחד כמו טראמפ ויתרוף לו את כל הקלפים. אבל החשוב יותר הוא השרשרת של האירועים חסרת ההסבר במתקנים הביטחוניים בימים האחרונים. ב-26 ביוני פיצוץ בבסיס פרצ'ין, מקום שבו יש מערכת מנהרות שבהם פועלים מפעלים לייצור טילים בליסטיים ומחסנים עבורם. טהרן הזדעזעה מהפיצוץ ההוא. 30 ביוני פיצוץ במרכז הרפואי בצפון טהרן, עוד פיצוץ. ב-2 ביולי פיצוץ במתקני הגרעין בנתנז, במפעל הצנטריפוגות, שברור שנגרם על ידי מטען גדול או מטען חבלה או טיל נגד שריון. 4 ביולי פיצוץ בתחנת כוח אל זרקן באחוואז בחלק הערבי. 4 ביולי גם כן פיצוץ ודליפת גז כלור במתחם הפטרוכימי גם כן בקרון באחוואז. יש שתי ארגוני מחתרת שם, אחד ערבי בשם החזית הערבית לשחרור אחוואז, ומחתרת בלוצ'י שנקראת ג'ונדלה, שכנראה מעורבים בדברים הללו. אבל שרה, הדבר היפה מכל, הסדרה טהרן שמשודרת בתאגיד השידור מוסיפה עוד והרבה ללחץ באיראן. גם בשלטון וגם בציבור בטוחים מעל כל ספק שישראל תזמנה את שידור הסדרה למעשה החבלה במתקנים הביטחוניים האיראנים כמעין נטילת אחריות ישראלית לא מפורשת. יכול להיות אחרת? פעם ראשונה שמופקת סדרת ריגול וחבלה כזאת בישראל, ופעם ראשונה שמופקת סדרת פעולות כאלה בדיוק באיראן. ברור שרה, לפחות למיליוני איראנים, שיש קשר הדוק בין הדברים, ומי שמקווה להשתלקות השלטון, שמח. מי שחושש, מתעצבן. תודה רבה. תודה גם לך, לפחות כמה ישראלים יעשו גם כסף מהחשש הזה של האיראנים וההתעניינות שלהם במה שאנחנו עושים שם. ועכשיו אנחנו למסיבת העיתונאים של שר הבריאות יולי אדלשטיין, הלל ביטון רוזן, שלום, נמצא שם. שלום, שלום שרה, כן, ערב טוב, אנחנו נמצאים כאן בעוד מספר דקות. תתחיל מסיבת העיתונאים של שר הבריאות יולי אדלשטיין, וגם אנחנו עכשיו מתבקשים כאן לרווח מעט כדי לעמוד על המגבלות של משרד הבריאות. אנחנו רק נעדכן ככה בקצרה, 700 נדבקים מאז חצות, והיד עדיין נטויה, גם גדילה במספר החולים הקשים וגם במספר המונשמים. על כל ההחלטות ועל שאר דרכי הפעולה של משרד הבריאות אנחנו ממש נשמע בעוד מספר דקות קצר. אנחנו ניתן לכם את האות לתחילת מסיבת העיתונאים, שרה. בינתיים, אבל בינתיים כבר די ברור שהולכות להיות החמרות בהנחיות. למשל, בתי כנסת יוכלו להתפלל עד 19 אנשים, למנוע שני מניינים. תחבורה ציבורית רק עם חלונות פתוחים ללא מזגן. אולמות אירועים שיסגרו. מה אנחנו יכולים להגיד על ההנחיות? מתי הם ייכנסו לתוקף? אני מבינה שיש גם איזשהו עניין מול הכנסת בעניין פרוצדורלי. כן, אז אנחנו נאלצים לעצור כרגע את השידור עקב מגבלות ההנחיות כאן. זה הנחיה פה מהחבר'ה של משרד הבריאות. אנחנו נרחיב על כל הדברים האלה ממש בעוד מספר דקות. אנחנו מחזירים חזרה אליך את השידור. אוקיי, בסדר גמור. הלל לפני זמן קצר קיים בכנסת ראיון עם חבר הכנסת אבי דיכטר הליכוד. הנה הראיון. חבר הכנסת אבי דיכטר, מדינת ישראל נמצאת במשבר קורונה חסר תקדים. האם אנחנו לפני מצב חירום? אנחנו בלא ספק במשבר קורונה חסר תקדים. אמנם עברנו את הגל הראשון שהיו לו פרמטרים מאוד מאוד בעייתיים, גם בגין העובדה שזה היה חדש לנו, אבל העובדה שאנחנו כבר היום, חודשים ארוכים אחרי, אמורים להיות יותר מיומנים בנושא הזה, היא בהחלט סיבה לדאגה.
נדמה לי שאחד הדברים אולי הכי משמעותיים זה בעיית היענות של הציבור להנחיות הבסיסיות, למה שאפשר לקרוא חיילות הפרט, של מסכה, חיטוי, מרחק. אלה פרמטרים מאוד משמעותיים, וכשאתה לא מקבל את זה מהציבור, יש בכך סיבה לדאגה ללא ספק. בתור ראש השב"כ לשעבר, איך שירות הביטחון יכול לסייע בהתמודדות עם פרוץ משבר הקורונה? שב"כ קיבל משימה גם בגל הראשון, וקיבל אותה עכשיו גם כן על פי חוק, לסייע באיכון אנשים שהיו במרחק מסוכן מחולי קורונה מאומתים. הוא עשה את זה בסיבוב הראשון בהצלחה רבה מאוד. אני מזכיר לך את הנתונים, היו מתוך 17,000 עד תחילת יוני, מתוך 17,000 חולי קורונה מאומתים, 6,000 כמעט היו כאלה שאותרו על ידי האיכונים שהשבק סיפק למשרד הבריאות, שסיפקו את זה לאזרחים. זו תוצאה מדהימה, יותר משליש מחולי הקורונה שהיו, אותרו בסופו של דבר באיכונים של השבק. יכול להיות שהפסקה באיכונים משמעותה מחדל בהתמודדות עם הקורונה? הפסקת האיכונים הייתה כתוצאה מהירידה במספר התחלואה, בהיקף התחלואה. עם תחילת העלייה לקח זמן יותר קצר לשמחתי מהפעם הראשונה, אבל עדיין ארוך מדי, ארוך מכדי לאתר את החולים בזמן. אני מקווה שהאיכונים והאיתורים של הימים האחרונים יעזרו מאוד לאנשים שהיו בסכנה או בסביבה מסוכנת לחולי קורונה להיכנס לבידוד, ובכך יצמצמו משמעותית גם את מספר החולים וגם את מספר המודבקים. השבק עושה תפקיד מאוד מאוד ייעודי בנושא הזה, על פי חוק, על פי היכולות שלו, ובוודאי לא יכול להיות הכלי המוביל במלחמה בקורונה. אנחנו באמת רואים משבר חסר תקדים גם בהיבט הכלכלי, אבל בסופו של דבר, רק במדינות שהיה סגר מוחלט, כמו גם ב... טוב, אז זה הרעיון שאלל קיים קודם. אנחנו למסיבת העיתונאים שמקיים עכשיו השר אדלשטיין, אחרי שראש הממשלה נתניהו אמר שאנחנו אוטוטו בסגר מלא. הנה הדברים. מגלים מגבלות ואחר כך צריכים להתמודד עם זה. זה המצב. במשרד הבריאות. מיד תתחיל מסיבת העיתונאים, הם מנסים ככה את ההנחיות שהם מבקשים מהציבור גם לקיים בתוך מסיבת העיתונאים. קשה להם לרווח את הרווחים בין האנשים, ויש שם התקהלות די גדולה. אני רואה שיולי אדלשטיין בעצמו עם מסכה שהוא הוריד הרגע. חבר הכנסת יואב קיש לצידו עם מסכה גם הוא. מיד תתחיל מסיבת העיתונאים. הלל שומע אותנו? הלל שומע אותנו? לא שומע אותנו. מסיבת העיתונאים מתעכבת כיוון שמנסים לשמור שם על הכללים. ערב טוב לכם, אני מקווה שתשמעו אותי היטב. תודה רבה. אנחנו מתחילים אנחנו, הם מתעכבים בכמה דקות, אנחנו נצא להפסקה קצרצרה. 1, 2, 3. מיד אחר כך נחזור למסיבת העיתונאים, כבר חוזרים. נוח ולהמתין עד ל... שבנו אליכם, ואנחנו מחכים לפתיחתה של מסיבת העיתונאים של שר הבריאות יולי אדלשטיין, ממש בעוד רגעים ספורים, עם הנחיות חדשות לגבי ההתמודדות עם התפשטות נגיף קורונה. אנחנו די ודאות, יש ודאות די גבוהה שהולכים להיות הנחיות נוספות
אחרי מה שכבר דווח לנו, למשל, הנחיה של לסגור את אולמות האירועים, לסגור ברים ופאבים, לצמצם שהות בתחבורה ציבורית, לפתוח חלונות בתחבורה ציבורית ולנסוע ללא מזגנים, גם אתגר לא פשוט, ועוד ועוד. מדובר כמובן גם בפגיעה קשה בכלכלה, הרבה מאוד אנשים שיאבדו את פרנסתם לצערנו, גם תחום התרבות לא הולך לחזור לשגרה, גם תחום הנופש והתיירות הולך להצטמצם במידה ניכרת, וגם הנחיות בנושא הקייטנות. יש ויכוח האם כיתות ה' ומעלה יוכלו להיות בקייטנות או לא, אם לא, ודאי שהדבר ישפיע גם על האפשרות של הורים ללכת לעבוד, וזה כמובן מצמצם עוד את הסגר הזה. והנה אנחנו רואים שמתחיל שר הבריאות יולי אדלשטיין, בבקשה. ערב טוב לכם. היום הייתה ישיבת ממשלה קשה. בסופה קיבלנו החלטה. לכל סעיף וסעיף בהחלטה הזאת יש השפעה על חייהם של אזרחים רבים, על פרנסתם, על תרבות הפנאי שלהם, על אורח חייהם. אין להקל בכך ראש. ואכן חלק בלתי נפרד מהחלטת הממשלה ומתן סיוע לעסקים שיפגעו, ואני שמח שראש הממשלה הנחה את משרד האוצר להציג תוכנית מעשית של סיוע תוך 48 שעות. לצד זאת, כל סעיף וסעיף יכול גם לתרום לשיפור מצב התחלואה. המשוואה פשוטה: ירידה בתחלואה, חיזוק המשק, עלייה בתחלואה, פגיעה ממשית במשק. כדי להציל חיים וכדי להציל את המשק הישראלי, אנחנו חייבים לשטח את העקומה. מצב המשק והמצב הבריאותי תלויים זה בזה, ואנחנו חיים באיזון בין שניהם. צריך להבין, הצעדים הלא פשוטים שהממשלה עשתה היום נותנים תקווה, ואני מציין רק תקווה שבעוד שבוע או שבועיים לא נצטרך להכריז על סגר כללי. איש לא רוצה בכך. אזרחי ישראל, המאבק בנגיף הקורונה הוא מאבק סבוך, קשה ומורכב, מול מגיפה שלא תמיד יודעים לצפות את התנהגותה. אויב חמקמק שיודע להסתתר היטב. התחושה שמלווה את העולם כולו, וגם אותנו הישראלים, היא תחושה של אי-ודאות שיוצרת תסכול רב. אל מול המגיפה הזאת, אנחנו מקבלים את ההחלטות בכובד ראש, לאחר דיונים מעמיקים, ובאופן שיאפשר לנו התנהלות דינמית, ממש כמו מפקד בשדה הקרב. הטיפול בקורונה הוא כתף לצד כתף של הממשלה ושל אזרחי ישראל כולם. רק ביחד ננצח את המגפה. אז מה אנחנו עושים? ראשית, החלטתי למנות מנהל מיוחד למערכה נגד מגפת הקורונה. בזמן הקרוב ביותר הודיע על בחירתי. תפקידו יהיה לתכלל את הנושא החל ממערך הבדיקות, דרך קטיעת שרשרת ההדבקה ויתר הפעולות הקשורות לנגיף. בנוסף לכך, אני מבקש גם להתנצל בפני אזרחים רבים שלא קיבלו מענה בימים האחרונים בעקבות האס-אמסים שקיבלו כתוצאה מאיכון טלפוני. אני רוצה להודיע על תגבור משמעותי של כוח אדם במוקדים הטלפוניים של משרד הבריאות. המנכ״ל יוכל להרחיב בהמשך. וזאת על מנת לתת מענה לאלפים של אלו שנמצאים בבידוד בשל האיכון. בהמשך השבוע פיקוד העורף יתגבר עוד יותר במאות חיילים את המוקד, ומשך ההמתנה
יתקצר בצורה משמעותית ביותר. אנחנו מתגברים כל הזמן את המערך של החקירות האפידמיולוגיות כדי לקצר שרשראות ההדבקה. ואני רוצה להציג לכם כלי נוסף שפיתחו אנשי המחשוב המצוינים שלנו יחד עם אנשי בריאות הציבור. מדובר במערכת חכמה כולל אלמנטים של בינה מלאכותית שמסוגלת להתחקות אחר כל שרשראות ההדבקה שנחקרו. זאת התמונה של שלושת הימים האחרונים. ומכיוון שאנחנו תודעתית זוכרים מקרים אלו אחרים במגיפה, אז אני אקח אתכם קצת אחורה למקרה אלה היישובים של שלושת הימים האחרונים כפי שראיתם, וזה על מנת לתת הבנה קצת יותר טובה מהי שרשרת ההדבקה, סיפור המכונה סיפור התייר הצרפתי ששהה בארץ 24 שעות. הנה התייר הצרפתי ואלה השרשראות שהתפתחו מתוצאה מן הביקור הזה. לצערי הרב אני חייב לומר שמה שבצבע אפור אלה שנפטרו, וכאן אתם רואים גם את ההצלחות. הסימון האחרון הוא סוף שרשרת ההדבקה. הכלי הזה עוזר לנו ודאי להבין את הקשרים בין השרשראות. הכלי הזה עוזר לנו להבין את הקשר הגיאוגרפי, אנחנו דנים בזה כל הזמן, אדוני סגן השר, אדוני המנכ״ל, בישיבות שלנו, כשרואים תחלואה בעיר מסוימת, אתה די בוודאות רואה שתוך כמה ימים עולה התחלואה בערים הסמוכות, ואני מאוד מקווה שכתוצאה מן ההחלטות הלא פשוטות שקיבלנו, שמטילות מגבלות מסוימות, כתוצאה מן הפעילות שלנו כאן במשרד הבריאות, וכתוצאה מן ההתנהגות הזהירה של הציבור, אנחנו נוכל לנצח את המגיפה. אנחנו לומדים כל יום, מקבלים החלטות בהתאם למצב ולמציאות, אבל אני סמוך ובטוח שביחד תוך כמה שבועות נוכל להסיר את ההגבלות, להשתלט בצורה חדשה על ההדבקות שיהיו. אנחנו צריכים קודם להוריד את המספרים ובסופו של דבר לאפשר אורח חיים סביר לאזרחי ישראל בצל הקורונה. תודה. כן, עיקרי הדברים של שר הבריאות, לא בהגבלות חדשות, אלא בהתמודדות של משרד הבריאות עם המערכה, יותר ניסיון למצב את משרד הבריאות כמי שלוקח אחריות ולא צריך אולי לחלוק את האחריות עם משרדים נוספים. הוא מדבר על מינוי מנהל מיוחד להתמודדות עם נגיף קורונה. הוא מדבר על תגבור המוקדים, הוא מדבר על אפליקציה יהודית, והנה הוא עונה לשאלות, בוא נשמע. הייתה תקופה לא פשוטה, מספר החולים ירד, כתוצאה מכך נלקחו מאיתנו גם כלים של מעקב אלקטרוני שמאוד סייעו במאבק מול הגל הראשון, ומסיימים גם בימים אלה במאבק שלנו מול הגל השני. בחלק מהשותפים שלנו הייתה גם תחושה שהאירוע נגמר והם חזרו לפעילות הליבה שלהם, אני לא מאשים אותם. אנחנו מרכיבים עכשיו את כל הפאזל הזה מחדש, ואני כפי שאמרתי סמוך ובטוח שנוכל קודם לשטח את העקומה ואז להסיר את המגבלות ולטפל במה שישאר וישאר מן המגפה הזאת בכלים שעומדים לרשותנו. שאלה של כתבת ערוץ 13 על הקריסה שצפויה עלולה להיות בבתי החולים אם יהיה עומס במחלקות. על מנת לא להגיע לקריסה, על מנת לא לאבד שליטה על העלייה במספר החולים,
אנחנו פועלים בכמה מישורים, פירטתי את הפעילות של משרד הבריאות, לצד זה מגבלות מסוימות עם פגיעה מינימלית בתפקוד המשק הישראלי, פגיעה באזרחים אין ספק, אבל פגיעה מינימלית במשק הישראלי, וכל זה נועד על מנת שלא נראה זרם חולים קשים שמגיעים לבתי חולים. צריך גם לציין, אנחנו לא עוסקים במספרים ובסטטיסטיקה. כל חולה קשה במחלקת קורונה סובל סבל רב. ועל מנת לעצור את זה, אנחנו נאבקים במה שאנחנו רואים, כי 2% מן הנדבקים יהיו חולים קשים. זאת הסטטיסטיקה הפעם, ואיתה אי אפשר לנצח. על מנת שזה לא יקרה, מנסים לעצור את זה. לגבי בתי חולים, אנחנו, יחד עם סגן השר והמנכ״ל, עושים את כל המאמצים שלפחות מבחינה תקציבית תהיה יציבות בבתי חולים. הם קיבלו גם הנחיות באמת לפתוח מחלקות קורונה חדשות, אם תרצו, כפי שאמרתי, המנכ״ל יפרט גם בנושא הזה, אבל אנחנו עובדים גם על תוספת תקנים, תוספת מיטות, וכל זה על מנת להיות ערוכים לא רק לקבלת החולים הקשים של קורונה, אלא גם על מנת לא להפסיק את הרפואה האחרת במדינת ישראל. הרי חוץ מקורונה יש עוד 1,001 דברים במערכת הבריאות. אני חייב לומר, כן, שאלה שוב של ערוץ 13 על כישלון בניהול המערכה. אני חושב שראש הממשלה תמיד נמצא באמת במאבק הזה. לא מפסיקים לדבר על כישלון הממשלה, בעיניי זה כישלון של האזרחים, אבל נשמע מה אומר. שישה שבועות, אני חושב שצברתי יותר שעות שיחות עם ראש הממשלה מאשר ב-24 שנות החיים הפוליטיים שלי, וכל זה רק בנושא קורונה. הוא מתכלל את האירוע יחד עם המל"ל, נותן מענה, ואני גם חושב שזאת גם הזדמנות לומר לו תודה, ספק אם בלעדיו היינו מעבירים את כל ההחלטות הלא פשוטות בממשלה רק כמשרד הבריאות. שאלה לגבי מערך הבדיקות, האם זה יהיה מוכן בתוך 3 שבועות? זאת גם המשימה של כל ההחלטות שקיבלה היום הממשלה. לא רק להוריד את העקומה, לשבת בשקט כמה שבועות ואז עוד פעם לצפות עלייה. על מנת שהכלים שלנו יוכלו להיות אפקטיביים, אנחנו צריכים להגיע לאזור הזה של 100-150 חולים חדשים, לא יותר מכך. ואז נפיק לקחים. אני לא חושב שעשינו עבודה אידיאלית בנושא הזה, לומדים תוך כדי תנועה, אמרתי, אנחנו פה מול אויב חדש וחמקמק, וכל זה על מנת לא להגיע לגל שלישי וגל רביעי וגל חמישי. אבל אם יהיו לנו את הכלים האלה בעוד חודש, בעוד 6 שבועות? אנחנו בהחלט מכינים את כל הכלים, אנחנו מתגברים את כל המערך של החקירות האפידמיולוגיות, ולא על מנת להיות ערוכים עכשיו 1,000 חולים. זה כל מומחה יגיד לך שזה לא ניתן, כפי שגם ראיתם במה שהצגתי. אבל אנחנו לא מתכוונים הפעם לפרק אותו, אנחנו לא מתכוונים הפעם באמת לא ללמוד מן הטעויות שכן עשינו, ואני אומר עשינו בעבר, ולכן אני חוזר ואומר, אני יכול להבטיח לאזרחי ישראל שכשנעמוד במשימה המשותפת שלנו של הורדת מספר החולים, אנחנו נוכל להתגבר על הנדבקים החדשים באמצעות הכלים שעומדים לרשותנו. אוקיי, אז זה שר הבריאות יולי אדלשטיין, ככה בניסיון להראות שהם עם המושכות על הסיפור הזה, גם הכרה אולי מתבקשת לראש הממשלה נתניהו במאבק בקורונה. אנחנו שווים אליך פרשננו הכלכלי ארז צדוק עם ההשלכות הכלכליות הלא פשוטות של הקורונה. כן, שרה, הגבלות החדשות קשות מאוד למגזר העסקי, מעבר לעובדה שאולמות אירועים, ברים, חדרי כושר, בריכות נסגרים שוב, גם ענף
הסעדה, חלק גדול ממנו ייסגר, למרות שמאשרים למסעדות להיות פתוחות עם 20 אנשים בתוך המסעדה, 20 סועדים ו-30 בחוץ. אני לא רואה 30 סועדים בחוץ, בחום הזה, מגיעים למסעדה, במצב הזה. רבות מהמסעדות יעדיפו, הבעלים יעדיפו לסגור אותן. צריך להבין שיש עלויות לעסק שנפתח, יש רכישת מלאי, יש החזרת עובדים מחלט, עסקים עכשיו שרק נפתחו, רכשו מלאי והכל, נשארים איתו, זה הפסדים גדולים, ואנחנו נמצאים פה בבעיה בקטע הזה. צריך לקוות מאוד שזה ייגמר פה ושלא תהיה הידרדרות בקצב ההדבקה ואנחנו נלך לצעדים הרבה יותר חמורים. שביתת העובדות והעובדים הסוציאליים היא שביתה, צריך להגיד, צודקת, השכר שלהם לא ראוי, עבודה חשובה, התנאים לא טובים, אבל העיתוי הזה של השביתה בשיא משבר הקורונה, כשאנחנו הולכים לקראת החמרות נוספות, היא שביתה מאוד בעייתית, היא מוסיפה שמן למדורה שגם ככה מתלקחת, זה הזמן שבו הכי צריך אותם. זה נכון שמשיגים תנאים בזמן שבאמת צריך את את האנשים, אבל זה עיתוי מאוד מאוד בעייתי. בואי נקווה שלא תהיה החמרה, גם ככה מצב לא נראה טוב הערב. ארז צדוק, תודה רבה לך. ונמצאת איתי מיכל גומל בלנק, יושבת ראש מחוז ירושלים באיגוד העובדים הסוציאליים. אומר ארז, אתם צודקים, צודקות, צריך לומר, רוב העובדים הסוציאליים הן עובדות, אבל העיתוי הזה הוא בעייתי מבחינת מדינת ישראל, גם ככה יש כאן סיר לחץ. אני חייבת להגיד שהעיתוי הזה, לא אנחנו בחרנו אותו. אנחנו לפני יותר משנה וחצי התרענו על המצב. המצב היה במשברי כבר אז. הקורונה רק החריפה את המשבר. ודווקא עכשיו, כשבדיוק צריך אותנו, אנחנו לא מסוגלות ומסוגלים לתת את השירות שאנחנו יודעות לתת, רוצים לתת. המדינה כובלת את ידינו מלתת את השירות, והמאבק הוא בשבילנו, בשביל השכר, כדי שנוכל לתת שירות יותר טוב לכל אזרחי מדינת ישראל. יש פה משבר חברתי שרק העמיק, אבל הוא היה כאן גם קודם. ועכשיו, כשאנחנו במצב משברי עוד מלפני, והפניות אלינו עולות פי 5, פי 6 ו-7, אנחנו חייבות וחייבים לתת את השירות הזה, ופה מדינת ישראל צריכה להתערב. אז בואי נחלק את זה רגע לתנאים ולתנאי השכר ולתנאי העבודה. כמו שאת אומרת, מצב הקורונה הביא את כל שירותי הרווחה לעבודה בתפוקה, כמו שאנחנו אומרים במשרד בבתי חולים, יש הרבה אנשים במסדרון, אצלכם זה מסדרונות לא נראים, אבל הם לחלוטין קיימים. זמני המתנה של חודשים, של חצי שנה, כמעט שנה לטיפול, שלפעמים הוא טיפול חירום. אני הייתי פה לפני שבועיים וסיפרתי בעקבות הקורונה עלייה של 500% בפניות של משפחות עם אלימות במשפחה, ואין מי שיגיע לטפל בהם. עובדת סוציאלית שמטפלת ב-700 אזרחים ותיקים, קשישים, איך היא תגיע לכולם? המצב הזה... בואי נתעכב על זה. עובדת סוציאלית יכולה באמת, כלומר, זה מה שכתוב לה בתיק, יש לה תיק עם 700 שמות? יש לה 700 תיקים שחלקם הם זוגות, במקומות שבהם לא מצליחים לקלוט עובדים, שזה בגלל השכר הנמוך ותנאי העבודה והעומס, שהיה קיים גם לפני, עם 1,000 משרות לא מאוישות. כן, עובדת סוציאלית לפעמים צריכה לטפל ב-300 משפחות, שיש מקומות שבהם זה 2,000 נפשות. וכל אחד ואחת מהם צריכים טיפול. אז דיברת על עלייה בפניות בנוגע לאלימות במשפחה, גם הנושא של קשישים, כמובן שהדבר הזה, התקופה הזאת היא תקופה הרבה יותר מלחיצה וקשה לבני הגיל השלישי, גם בעיות כלכליות שנוצרו בעקבות הקורונה. בעיות כלכליות ובעקבותיהם. של משפחות נורמטיביות שנאלצו לפנות לשירותי הרווחה, שאולי ככה היו מסתדרות. לגמרי, ואני רוצה לשים על השולחן עוד בעיה מאוד קשה, בעקבות המשבר הכלכלי גם נטייה יותר לאובדנות, עלייה במקרה האובדנות שאנחנו נדרשים לטפל בהם, אנשים שצריכים להיכנס לבידוד או חס וחלילה נדבקים וזקוקים גם לסיוע הפסיכוסוציאלי בבתי החולים, בקופות החולים, גם זה מגיע לפתחנו, ואותם מיליון מובטלים כמעט יגיעו לפתחנו ממש עוד מעט שיגמר להם דמי האבטלה. עכשיו, אני רוצה שהצופים שלנו יבינו במה מדובר. את עכשיו עובדת באיגוד, אבל
עובדת סוציאלית שזה התפקיד שלה, שהיא רק מטפלת בתיקים, נניח שיש לה שני תארים והיא עובדת 100% משרה או 80% משרה, מה השכר שלה? קודם כל אני אתחיל בזה שמאוד קשה למצוא משרה מלאה בתחום העבודה הסוציאלית. המדינה חותכת את זה לחצי תקנים, שליש תקן, רבע תקן, וכל עובדת צריכה להסתדר. היא לא מטפלת בתיקים, היא מטפלת באנשים, במשפחות, כל מה שנקרא תיק הזה זה משפחה עם הרבה נפשות, היא יכולה, רובנו, בעלות תואר שני, גמולי השתלמות, השתלמויות, התמקצעות. שורה תחתונה? 6,300 למשרה מלאה, 5,400 לשלושת רבעי משרה, ביזיון. לא יאומן, ואני חושבת שבניגוד לארז, שאם יש זמן שהממשלה צריכה להתייחס לטענות הצודקות שלכם, זה עכשיו. מיכל גומל בנק, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אנחנו להפסקה ממש קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו ממשיכים לעקוב כאן בערוץ 20 אחר מצב הקהילות היהודיות בעולם בעקבות הקורונה, גם בעולם בהתמודדות מאוד מאוד לא פשוטה עם הנגיף שמשפיעה על הקהילות היהודיות, ואיתנו חמוטל רוגל פוקס, מנהלת מחלקת קהילות יהודיות במשרד החוץ. שלום לך. ערב טוב. אז קודם כל, הדיפלומטית עם הרבה מאוד ותק במדינות שונות בעולם, הקורונה משפיעה על הרבה מאוד מדינות, ובתוכם הקהילות היהודיות אף יותר מהמדינה עצמה, נכון? זה בהחלט סיפור בתוך סיפור, העולם היהודי בתוך תקופת קורונה. אנחנו עוקבים אחרי זה מאוד מקרוב באמצעות השליחים שלנו בכל מדינה ומדינה, החל ממרץ, החל ממסיבות הפורים, ואחרי נזקי הקורונה שאנחנו עדים להם, מתחילים להיות עדים להם רק היום. מה ההשלכות, חוץ מההשלכות הבריאותיות ולצערנו גם אחוזי תמותה מאוד גבוהים? מעבר להשלכות הבריאותיות שאותם ראינו בעיקר בקהילות מרכזיות כמו ניו יורק, צרפת ואנגליה, ואולי קצת פחות בקהילות אחרות, אנחנו רואים גם כאן, כמו בארץ, את ההשלכה הכלכלית. וההשלכה הכלכלית פוגעת אף יותר, המשבר הכלכלי, משום שהיא פוגעת בקהילתיות, היא פוגעת במוסדות היהודיים, ובתוך זה גם בחינוך יהודי, במחנות הקיץ וכן הלאה. צריך לומר שקהילה יהודית בחוץ לארץ צריכה לעבוד הרבה יותר קשה כדי להישאר קהילה, אפילו כדי להישאר יהודים. כלומר, המוסדות הקהילתיים הם אולי הלב הפועם של היהדות בחוץ לארץ. נכון, נכון מאוד. ובתוך זה גם ההתכנסות סביב אירועים, סביב בתי הכנסת, סביב מרכזים קהילתיים, JCC בארצות הברית, סביב מחנות הקיץ, שהם מאוד מאוד מסייעים לזיקה היהודית וגם לזיקה על מדינת ישראל, כפי שאנחנו רואים אותה, ולחינוך היהודי עצמו, שהוא חוליה חלשה בשל יוקרו, בעיקר בצפון ובדרום אמריקה. כן, נדבר רגע על דרום אמריקה, שם בכלל קריסה כלכלית בעקבות הקורונה, גם בברזיל, גם במקסיקו, מרכז אמריקה, יש שם קריסה, וארגנטינה בפרט. נכון, ארגנטינה היא אולי הקהילה, היא לא, היא הקהילה היהודית הגדולה ביותר בדרום יבשת אמריקה, ושם זה כבר התלבש על משבר כלכלי שקיים החל משנת 2018. החל משנת 2018, ארגנטינה ובתוכה גם הקהילה היהודית חווים משבר כלכלי לא פשוט, ואנחנו רואים היום באמת באמת בעיה שתתחיל בעיקר בתשלום לגני ילדים, זאת אומרת מחינוך לגיל הרך, ובהמשך אנחנו חוששים משחיקה בתוך חינוך יהודי אל תוך בתי הספר היסודיים ואל תוך התיכון. עכשיו, מעבר לחשש, אני לא יודעת אם זה תפקיד שקיים הרבה זמן, ניהול של הקהילות היהודיות במשרד החוץ, יש גם את משרד הקליטה ויש את משרד התפוצות ויש את הסוכנות היהודית. כל הגופים האלה עובדים בתכלול או שיש איזושהי תחרות מי יצליח להיות יותר בקשר עם הקהילות? אני אתחיל ואומר שכמשימה של משרד החוץ, זו משימה, הקשר בין ישראל לבין התפוצות, הקשר בין המדינה היהודית לבין העם היהודי, זה משימה שקיימת החל משנת 1948. מהרגע שהמשרד קם, הוא ראה את זה כחלק אחת המשימות האסטרטגיות שלו. כן, אבל אז לא היה משרד התפוצות. בהחלט, ואנחנו שמחים ומברכים על מכלול השחקנים שעובדים כתף אל כתף איתנו אל מול העם היהודי. הנה, רק אתמול עברה החלטת ממשלה בנושא, מתווה אסטרטגי לעבוד מול העם היהודי, ואנחנו רואים בזה רק ברכה. מה יש במתווה, אם נאמר בכותרת? מה המדינה
מדינת ישראל. את יודעת מה, יש פה היפוך תפקידים מאוד מעניין. אנחנו שנים, מדינת ישראל נתמכה על ידי הקהילות היהודיות בחוץ לארץ, והנה אנחנו סוף סוף האמת, במקום שאנחנו יכולים לראות איך אנחנו מסייעים לקהילות אני בעולם. אני רוצה אפילו לחדד את זה. אנחנו רואים כמעט את העברת מרכז הכובד. אם פעם מרכז הכובד באמת של העם היהודי, המדינה הצעירה שקמה, היה בתפוצות, מרכז הכובד התהפך, ממש כפי שתיארת את זה. ואנחנו היום חיים על משבר הקורונה, ודיברתם על זה קודם, עם הנזקים הכלכליים שסופגת מדינת ישראל. היום מדובר פה במרכז מסגשג, במרכז עשיר, במרכז תרבותי, במרכז רוחני לעם היהודי. ומה אנחנו יכולים לתת בתקופה שגם אנחנו, כמו שראינו עכשיו, נמצאים במשבר לא פשוט? נכון, ויש לנו איזושהי מחויבות עמוקה, ואני חושבת שבדיוק בשל כך אנחנו רואים את כל התנועה החדשה הזאת של להסתכל ולראות את היפוך המשוואה, איך אנחנו עוזרים, איך אנחנו תומכים, איזה דיאלוג שונה אנחנו מנהלים אל מול הקהילות היהודיות ברחבי העולם. ואם אנחנו חייבות לסיום, אז איך במשפט? ממש. מה הדבר הגדול שמדינת ישראל יכולה לעשות עבור הקהילות היהודיות, חוץ מלקרוא להם לעלות ארצה שזה יהיה רווח לשני הצדדים? אני חושבת שהקריאה לעלות ארצה היא מאוד יפה, אבל אנחנו יש לנו גם אינטרס מאוד מאוד גדול. מדינת ישראל ממש כאינטרס לאומי שהעם היהודי יהיה חזק גם איפה שהוא יושב, חזק ומשגשג. באשר לצעדים עצמם, האם זו אמורה להיות תמיכה בחינוך יהודי? האם זו אמורה להיות תמיכה מהותית במוסדות יהודיים? אני חושבת שיש לנו, שזה תפקיד שנגבש בחודשים הקרובים. אוקיי, חמוטל רוגל פוקס, מנהלת מחלקת קהילות יהודיות במשרד החוץ, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה וערב טוב, שרה. אנחנו עכשיו לחדשות מסמכות בתוך הימים הלא פשוטים האלה, גם זה צריך לפעמים. משרד הביטחון והתעשייה האווירית שיגרו בהצלחה לחלל את לוויין התצפית אופק 16 לפנות בוקר. שווים אליך, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. כן, אז הבוקר הזה, 4 לפנות בוקר, בהחלט מצליחה מדינת ישראל לעשות פעולה נוספת בחלל, כאשר היא משגרת את הלוויין אופק 16, שלא נתבלבל, לא היה 15 וגם לא היה 14, הקודם היה אופק 11, וישנם כאלה שמסתובבים בחלל. המיוחדות בלוויין הזה, כולו פרי תוצרת ישראל, התעשייה האווירית ומשרד הביטחון, משגרים אותו לחלל, כאשר הוא נע בגובה של כ-600 קילומטרים, ומסוגל למעשה להביא תמונת מצב. רק כדי לסבר לצופים שלנו הערב, שרה, את העין, וגם את האוזן, תמונת מצב מגובה של 600 קילומטר הוא יכול לצלם בפיקסל של עד 15 סנטימטרים. בהחלט תמונה מדהימה, והלוויין הזה ביחד עם לוויינים נוספים שנותנים לנו תמונה גיאו-אופטית, בהחלט מביאים את תמונות האזור הזה והמרחב הזה, ולא צריך לפרט יותר מדי, יש לנו את הסיפור של איראן מסביב, מדינות ערב הנוספות, סוריה מסביב, חיזבאללה, לבנון, וכאשר כל כמה דקות מסתובב הלוויין הזה מביאים תמונות, אגב כבר הוא הביא אותם בהצלחה בשעות האחרונות, בהחלט הצלחה גדולה למערכת הביטחון ולתעשיות ביטחוניות בישראל. הנה שמענו הבוקר הזה את מנהל מרכז החלל של התעשייה האווירית. הייעוד העיקרי של הלוויין ושל כל סדק הלוויינים שלנו הוא להביא מודיעין עדכני, זריז ומהיר בשביל לתת התראה מדויקת של כל איום ואיום שמאיים על מדינת ישראל, הן באזורים הקרובים והן באזורים הרחוקים. איזה כיף לשמוע קצת חדשות טובות, ההצלחה של שיגור הלוויין. תודה רבה קובי פינקלר. אנחנו עכשיו למגזר הבדואי, שם מתמודדים עם התפשטות שלחלקים מהזמן יצאה משליטה של נגיף קורונה. דוקטור מאזן אבו סיאם הוא אחראי תחום בריאות במועצה האזורית אל קסום וחבר מועצת העיר רהט. שלום לך. שומע אותנו? לא שומע אותנו, אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד שווים. תנועת לינק 20, התנועה לקידום צעירים בעלי מוגבלות, פתחה היום בקמפיין שמטרתו לסייע בהנגשת תחבורה ציבורית לבעלי מוגבלויות, וזה דווקא בזמן הקורונה, כיוון שרבים מבעלי המוגבלויות סובלים גם כך
קשיי פרנסה בתקופת הקורונה, רבים מהם הוצאו לחל"ת, הרבה יותר משיעורם באוכלוסייה. בואו נראה סרטון שהם מוציאים היום. לא ביקשתי להגיע לירח, רק לנסוע לבקר את ההורים. הנגשה של אוטובוס עולה רק 100,000 שקלים. בישראל יש אפס אוטובוסים בין עירוניים נגישים. הממשלה הבטיחה עוד ב-2017 להנגיש תחנות אוטובוס בין עירוניות. אנחנו עדיין מחכים. בתקציב המדינה הקרוב מנגישים אוטובוסים ותחנות לאנשים עם מוגבלות. יואל, אתה בפריים. שלום לטל מעיין בן ארי. שלום. האמת שממש הופתעתי לדעת שאפס אוטובוסים בין עירוניים מונגשים, זה באמת מדהים במדינת ישראל בשנת 2020. כן, וזה כשהבטיחו ב-2017 שיישמו את התקנות של הנגשה פיזית וחושית לתחנות, וזה עדיין לא קרה. ואנחנו ב-2020. וחשוב לציין שההנגשה הזאת, אנחנו דורשים כרגע הנגשה של 10 קווי אוטובוס שאין להם חלופה לרכבת. שעלות היא בעיניי בסיסית, זה 6 מיליון שקל ל10 קווים. ואני רוצה לחבר את זה דווקא לתקופת הקורונה, כי גם ככה בתקופת קורונה קשה מאוד להתנייע וקשה לעבור ממקום למקום. את תושבת נתניה, לא יכולה לצאת מהעיר, נכון? כן, אז האמת שגם הייתי תלויה ברכבת הקלה עד שהיא תחזור, והאוטובוסים המשיכו להתנהל, אז הטענה בעיקר זה למה אין לי זכות הבחירה כמו כל עובר דרך אחר. ושוב, אני חושבת שאם מסתכלים על עולם התעסוקה, אחד הקשיים בלהחזיר אנשים עם מוגבלויות מחל"ת, זה הטענה שרוב האנשים עם מוגבלות מתניידים בתחבורה ציבורית, ובאמת זה יוצר משבר, כי אנחנו לא יכולים להגיע כמו כל עובד, כן. בעצם נוצר איזשהו פער. כן, אל מול בעצם המעסיקים. טל מעיין בן ארי, א', תודה רבה שהיית איתנו ושהעלית את הנושא החשוב הזה. שמעתי גם שאת שוקלת לוותר על החלום שלך ללמוד עבודה סוציאלית בגלל קשיי התחבורה, אני לא מרשה לך. אני חושבת שהמאבק שלכם הוא מאוד מאוד חשוב, ואני מאוד מקווה שלא תוותרי על החלום. תודה רבה. תודה רבה. אני רק רוצה לפנות מכאן ברשותך לשרה מירי רגב. אני רוצה להזמין אותך, כבוד השרה רגב, להקשיב לנו, תנועת לינק 20, כי יש לנו פתרונות. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. תודה, ערב טוב. ותודה גם לכם שהייתם איתנו בשעה הזו, מיד אחריי הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.